הכפיים שלה אנחנו אוהבים ככה שטוחות כמו פיטה ריקה. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון, וואו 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 וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח, ובמטבח על השולחן יש איש בתוך קנקן, וואו וואו וואו, מציץ מהזכוכית ביום אחד נורא מתוך תותח, ובתותח יש אנשים שמקבלים סתירה, זקנים ותינוקות, ליד בקבוק שבו מחוף הים.